אמא, סליחה שלא נשארתי עוד קצת לשבת. חיים היה תלמיד שהוא למד, כלומר בתיכון, למד בבית ספר קש ולמד במגמת תכן. כן, הוא למד 10 יחידות מחשבים, כלומר 5 פרויקט, 5. חיים היה מאוד חברותי, חברים, הוא שיחק בפועל חולון, כדורסל. כן, סיים את התיכון עם בגרות, כמובן כמו כולם, התחיל עם... בהתחלה הוא היה אמור, הוא התחיל לכיתה, כאילו להמשיך אחרי התיכון, להיות במחשבים, נמשיך ללמוד במחשבים, כאילו במכינה כאילו של ללמוד מחשבים, במכינה של צה"ל. הוא למד במשך 4 חודשים והחליט שזהו, שהוא רוצה להתגייס. חי מתקופת הי"ב שלו, כן, של י"א, י"ב, הוא היה תמיד עם באדרנלין, מוכנות לצה"ל, כל הכושר הקרבי. הוא הרגיש שהוא רוצה להתגייס, הוא רוצה לעשות שירות קרבי משמעותי. שובץ לאיסוף קרבי. הוא התחיל את הפעילות באיסוף קרבי, כאילו 8 חודשים של טירונות פלוס מסלול. לאחר מכן, עם סיום של המסלול של 8 חודשים, הוא שובץ לקורס. קצת קשה עם זה. לקורס מ"כים. קורס מ"כים הוא התקבל פיקוד, כאילו להיות מפקד כיתה וכל. מ"כים סיים ולאחר מכן הגיע לגדוד, ולמעשה קצת חיים, מה שהוא עשה, הוא הלך להיות מפקד של החבר'ה שהיו בטירונות. איך בעצם הכרתם את חיים? הוא הכיר אותו קודם. כן, אני הכרתי אותו מהפועל חולון, מהכדורסל בתחילת כיתה ו' ז', שם נכנסנו להפועל חולון, לכדורסל, ואני הייתי חבר ממש טוב שלו גם מתחילת כיתה ז', ואז היה לנו חבורה, זה 5 חברים, ואז דרך זה, מתוך החבורה התחלנו שלושתנו להיות יותר לבד, יותר להכיר, יותר להתחבר, ואז דרך החבורה הזאת, מכיתה ו' ז' בערך. מתוך חבורה גדולה, כאילו ממש כן, היינו שלושתנו. היה לנו כזה אותם ערכים, אותם צחוקים, פשוט היה טבעי יותר. מה הדבר שהכי הרבה אהבתם לעשות ביחד? שיחות וידאו. שיחות וידאו, לדבר, היינו אוהבים לדבר, היינו באים לפה הרבה. כן, מלאביה בכל מקום, מלאביה. פה נס ציונה מלא. היה איש מאוד עמוק, אז היינו אוהבים לדבר הרבה. היינו אוהבים לצחוק, היינו אוהבים לשתות, לשתות בירה, לדבר על החיים. נראה לי בגדול זהו, היה לנו גם הרבה כדורסל. כן, הרבה חוויות, הרבה טיולים באזור בית שאן, כל העמק המעיינות. הוא האיש שנורא אוהב לטייל, כאילו צעידנית ובוא נצא. בוא נצא לטרוף את הארץ, ים, כל מקום, נתניה, הוא אוהב להסתובב. זה גם משהו שבנה אותו נורא. טיולים, ולחייך, ולאהוב. אהב את זה. אהב לטרוף את העולם. כן, חד משמעית. איזה רגע איתו הכי זכור לכם? יש הרבה רגעים. אחד מהם זה פה, בפעם האחרונה שהיינו, ממש לפני, כאילו, כמה ימים לפני שהוא נפל. ביציאה האחרונה שלו הביתה היינו ממש פה בשולחן הזה, במלאביה, וישבנו ודיברנו לפני שהוא נסע לאילת. ישבנו, היינו מבסוטים, כאילו, על גג העולם כזה. כן, לא ידענו מה עומד לבוא. זה רגע שממש זכור לי. ואיזה עוד רגע? משהו שמח. חלק שהכי זכור. בן אדם שאהב לרקוד, נגיד טסנו לפני שנה לאתונה,
באוגוסט הזה, היה מסיבת טכנו מטורפת, אבל הוא פשוט עבר אחד ולימד אותנו איך רוקדים טכנו. הוא לא אהב את התנועות שלנו, אז הוא עבר בן אדם ואמר לנו לא ככה. סתם, הוא היה צוחק איתנו. כן. וואלה, היה מטורף. איך הכרת את חיים? אז אני וחיים הכרנו 3 שנים לפני שהתחלנו לצאת בבית על הים, שנינו מלצרנו, וזה סיפור ארוך כזה, אבל 3 שנים אחרי חזרנו אחד לשני. מה הכי אהבת בחיים? הכי אהבתי את הרגישות של חיים, חיים היה גבר רגיש, הוא היה באמת הכי גבר טוב ומושלם בעולם, אבל הרגישות שלו הייתה הדבר שהכי אהבתי בעולם. היה לו אינטליגנציה רגשית כזאת שהוא פשוט הבין דברים ברמה הכי גבוהה שיש, וגם באיך שהוא התנהל וראה דברים, בהסתכלות עולם שלו. איזה רגע או זיכרון מהקשר שלכם הכי זכור לך? יש המון רגעים מדהימים לי ולקשר של חיים, באמת כזה, גם לתוך כל הרגעים האלה יש מלא דברים שזכורים לי. ויש את הרגע הזה שחיים ישן אצלי, והוא שם שעון מעורר של בוקר. אמרתי לו, יום שישי. אמרתי לו, כאילו, למה? ואז הוא אומר לי כזה, לא, אני צריך לעזור לאמא שלי במה שאומרתי לו, במה אתה צריך לעזור לה? ולא רצה להגיד לי, וזה אמר, אל תדאגי גם, זה ישתלם. אמרתי לו, טוב, בסדר. ואז כמה שעות אחרי הוא פשוט חזר, כמובן בעולם עם זר ענק כזה, פתח סלסלה, וזה היה ממש טוב. יש עוד מלא, אבל זה הכי חמוד שיש. איך קיבלת את הבשורה על חיים? וואי, אז אני וחיים היינו מדברים 24/7 כל הזמן, ודיברנו עד הדקה שהוא נהרג. ואז ב3:30 ראיתי כזה אירוע חריג בצפון, ואז ישר מרימה טלפון, אין עונה. ואז אני כבר מתחילה לדאוג, ולא רציתי להדאיג אף אחד, רציתי להשאיר את זה עם עצמי. וגם אתה לא חושב על הנורא מכל, אתה באמת לא חושב על הנורא מכל שיכול לקרות דבר כזה. וכמה שעות אחרי, של דאגה אינסופית, ואמא שלו התקפנה עליי. הוא היה לוחם אמיץ, גיבור ישראל, שחירף את נפשו למען המדינה. הזיכרונות ממנו צפים ועולים, כמו גלים בים סוער. כל רגע איתו, כל מילה, כל מבט, חרוטים מזוהים לבעל. אני זוכר את החיבוק האחרון, את המילים החמות, את האהבה האינסופית שברחה ממנו. האובדן הוא בלתי נתפס, כמו חור שחור שמלא את כל האור. הבית שותק. הלב בוכה, הנשמה זועקת. איך אפשר להמשיך בלעדיו? חיים היה עבורי מפקד נפלא, שותף לדרך ואדם שלמדתי ממנו המון בכל יום. היכולת שלו לשלב בין העולם האישי של כל לוחם למשימה הייתה טבעית. הוא הכניס ליום יום שלנו את הצחוק והקלילות יחד עם הכל. כשהיה צריך, היא ידעה להוביל את הצוות לגמרי, לבד, להצלחות מדהימות. השבועיים שלאחר מותו היו קשים, אבל הצוות היה חדור מטרה להמשיך את דרכו. כך יצרנו את התקופה המוצלחת ביותר מבצעית שחוותה היחידה בכל המלחמה. לעד תהיה דרכו של חיים חלק בלתי נפרד מהצוות, הפלוגה והיחידה. תפילת כמלא רחמים. רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים זועקים מהירים ומזהירים. נשמת החייל מצבא הגנה לישראל, סמל ראשון חיים בן מיכל ואברהם למשפחת סבא, שמסר נפשו קדושת השם ונפל מות גיבורים
בהגנת העם והארץ. 2 ומשהו, ניסיתי לתת את הכל, פתאום החיים שלי נראים כמו ציור שמלא בכחול. הכל פה מוזר, כולם מסביבי מלאכים, כולם מסביבי ילדים, ילדים שרצו להרגיש עוד טיפת החיים. נשבע שאהבתי המון, איך הייתם קוראים לי חיימון, נזכר בלילות הקרים, הייתי לבד, נתתם לי יד, מקווה שהשארתי חותם, שנתתי רק טוב לעולם. תשימו את הראש, אבוא בחלום, אתן את הכוחות לאהוב. סליחה שלא נשארתי עוד קצת לשבת בערב, שוב צריך ללכת, אבל